טוב, אהלן, אז אני אושרה מגרין קוד, והסרטון שאני אראה לכם היום ינסה לשפוך מעט אור על הבדל בין שתי שיטות בניית אתרים, ששתיהן בוורדפרס, שתיהן כמובן עם תבניות, כי וורדפרס הרי תמיד עובדת עם תבנית, ויכול להיות שאפילו ששניהם עם תבניות קנויות, לא בהכרח. אני קוראת לשתי השיטות האלה בנייה עם בילדר ובנייה באמצעות קוד. ההבדל בין שתי השיטות האלה, או יש כל מיני הבדלים, אבל בין ההבדלים, זה הידע שנדרש מהמתכנת או ממי שבונה את האתר, לפעמים בזמן הפיתוח, ואולי הכי חשוב בנוחות הזנת תכנים בהמשך ובגמישות של האתר. אז אנחנו נסתכל על שני אתרים. האתר הראשון שאנחנו נסתכל עליו זה אתר קלידים, הנה הוא נמצא פה באוויר, יש פה איזשהו סליידר למעלה, אחר כך איזשהו אזור עם שתי קישורים לאיזשהו תוכן פנימי, עוד 3 קישורים, איזשהו מבצע שבועי, הרשמה לניוזלטר, מוצרים אחרונים וכו' וכו'. זה אתר קלידים, הוא בנוי באמצעות בילדר, תכף ניכנס לממשק הניהול ונראה, ואתר חדש, כיד הדמיון, אני מציגה כרגע את עמוד חדש בסטודיו, גם כאן יש איזשהו סליידר למעלה, אחר כך איזושהי כותרת, ו4 תיבות כאלה עם פעילויות שאמורות לקרות בזמן הקרוב. אז גם פה אנחנו ניכנס לממשק הניהול ונראה איך זה בנוי ונבין את ההבדלים. אני חוזרת לאתר קלידים שעברנו כבר לדף הבית שלו, ואני מציגה את ממשק הניהול של העמוד המסוים הזה. אנחנו יכולים לראות שהוא בנוי, יש פה בצד איזשהו אלמנטור זה סוג של בילדר, יש כל מיני בילדרים, אלמנטור הוא אחד מהם, ואנחנו יכולים לטייל פה ולראות את זה בתצוגה מקדימה, ולראות שיש פה כל מיני עמודות ואזורים, ובתוך כל עמודה יש איזשהו אלמנט, ואני יכולה ממש דרג אנד דרופ לקחת איזשהו אלמנט מסוג מסוים, יש פה כל מיני סוגים, ולגרור אותו לתוך עמודה, וככה להוסיף תוכן לאתר. אני יכולה לגרור עמודה ממקום למקום, או אפילו אזור שלם. אני יכולה לשנות את התוכן של האלמנטים עצמם, ככה אני יכולה למחוק את התמונה ולהעלות פה תמונה אחרת במקומה. אני יכולה להוסיף אזור חדש, אפרופו גמישות, אני יכולה להוסיף אזור חדש, להחליט כמה עמודות יהיה בו, ולגרור לתוכו כל מיני אלמנטים. אז הממשק פה הוא מאוד אינטואיטיבי, הוא מאוד גמיש, עבור לקוחות מסוימים הוא גם מאוד נוח כנראה. החיסרון שלו הוא שבעצם בעל האתר יכול בלי לשים לב או בטעות לגרור משהו ממקום למקום, למחוק משהו, ואז הוא לא יודע בכלל איך להחזיר את זה, וככה הוא יכול בעצם לקלקל את האתר, וזה חיסרון כמובן. אז זה לגבי קלידים שבנוי באמצעות אלמנטור. עכשיו אני חוזרת לחדש בסטודיו, עמוד מסוים בתוך אתר כיד הדמיון, ואני רוצה להראות לכם את ממשק הניהול שלו. אוקיי, אז זה ממשק הניהול של העמוד המסוים הזה בכיד הדמיון, ואם אני מסתכלת קצת למטה, אז יש לי כאן כל מיני שדות, שבעצם בעלת האתר, כל מה שהיא צריכה להיכנס, היא רואה פה את הכותרת של השדה, כותרת עמוד, והיא יכולה לשנות את מה שכתוב כאן. כאן תוכל להתעדכן בכל מה שחדש בסטודיו, איפה זה מוצג, הנה זה מוצג כאן. אם היא תשנה את השדה הזה, זה יחליף את הכותרת שמוצגת כאן. אחר כך יש לה פה את הסליידר, היא לא משנה אותו ביום יום, אבל נניח, ויש לה פה ככה 4 שדות עבור כל תיבה. ראינו פה 3 עמודות עם 3 תיבות, התיבה הראשונה כותרת, תמונה, כותרת פנימית ותוכן, וככה כל תיבה נוספת. אז גם כאן יש לה 4 שדות כנגד כל תיבה, כותרת, תמונה, כותרת פנימית ותוכן. וכן הלאה עבור כל תיבה. זאת אומרת שהיא יודעת בדיוק לאן היא ניגשת, מה היא משנה, וזה מוצג כבר במבנה שסוכם מראש, המעצבת קבעה אותו. למעשה גם כל תמונה שהיא מעלה אוטומטית נחתכת בדיוק לגודל שהיא צריכה, אז הממשק שלה הוא מאוד קל להתמצאות, ואין סכנה שהיא באיזושהי טעות תשנה את המבנה של האתר ולא תדע להחזיר. הדברים האלה לא קורים בתבנית שבנויה בקוד. אז אלה היתרונות ואלה החסרונות של בנייה באמצעות אלמנטור ושל בנייה בקוד, ומה שאני בעצם רוצה להציע זה שכשאתם הולכים למישהו ואתם מבקשים ממנו שיבנה לכם אתר, אז קחו בחשבון שיש 2 שיטות, ואם אתם הולכים להתקן את האתר בתדירות גבוהה, או אם לחילופין אתם פחות מסתדרים עם תוכנות מסוימות, אז יכול להיות שבילדר זאת השיטה שקצת פחות תתאים לכם. אז שיהיו החלטות טובות ובהצלחה. אני אושרה מגרין קוד.